Hello, this is Yaakov Kronenberg from Jerusalem. V'halayla shiur sheni shel sidrat shiurim al ek lefaneach ha-horoscope. יש לי מהמורה שלי באסטרולוגיה שלפני יותר מ-40 שנה, השם שהוא היה יהודי יקר מארצות הברית, מלהתחילה הוא היה מהונגרי, אחר כך אחרי מלחמת העולם השנייה הוא עבר לניו יורק, והוא היה אסטרולוג מאוד מפורסם. כל האסטרולוגים הגדולים באמריקה שהם רוצים לדעת מה הולך בהורוסקופ שלהם, היה בא אצלו. שמו היה זולטן מייסון. והוא היה תמיד אומר שהמזל על האופק זה 80% של ההורוסקופ. ואני רוצה להסביר הלילה מה זאת אומרת המזל על האופק זה 80% של ההורוסקופ. וזה יהיה הדרך להיכנס איך לפניק את ההורוסקופ. האופק זה דבר מאוד מאוד חשוב. באסטרולוגיה אני מלמד גם חוץ מלמד האסטרולוגיה המערבי, שזה בא מאסטרולוגיה יהודי. אני התרכזתי שנים רבות ללמוד אסטרולוגיה יהודית. האסטרולוגים היהודים אומרים באמת שהאופק זה המזל העיקרי. זה מה שקובע בהורוסקופ. ואני רוצה להסביר למה. למה זה כל כך חשוב יותר מהשמש? כולם יודעים שמש פה שטן, שמש פה ארי, זה יודעים. גם אנשים יודעים את הירח. אבל האופק זה תלוי על השעה שאתה נולד, לא על היום או החודש שאתה נולד. אבל לא כל אחד יודע בדיוק איזה שעה הוא נולד. אבל השמש, את האופק, זה המקום העיקרי בהורוסקופ. למה? כי זה המקום שמכניס כל השפע בבן אדם. אדם יש לו הורוסקופ עם 10 כוכבים, 12 בתים, מבטים בין הכוכבים, אבל מה, איך אדם משתמשים אותם? זה דרך האופק. אדם לוקח כל הדברים שבהורוסקופ, כל הפרטים, וזה נכנס באופק, ומהאופק הוא משתמשים את הכוכבים. אם אדם יש לו אופק באריה, הוא ישתמש אותו בסורה של אריה. הוא יקח כל הכוכבים, והוא יתנהג כמו אריה, כמו הוא שריק, עם הכוכבים האלה. אבל אם אדם דגים, הוא ייקח כל הפרטים שבהורוסקופ שלו, והוא ישתמש אותו כמו דג, כמו מישהו במזל דגים. ואם הוא, אם היא יש לה דלי על האופק, היא תיקח כל הכוכבים וישתמש אותו בסורה של דלי. So, זה אומר לך, זאת אומרת מה אנחנו אומרים שהאופק זה 80% של ההורוסקופ. למה? כי זה מה שאתה רואה בבן אדם. כשאתה רואה בן אדם, את רואה את האופק שלו. מה זאת אומרת? איך הוא לוקח כל הכוכבים, כל המזלות, כל הפרטים שבהורוסקופ, ואיך הם מופיעים, ואיך הוא מתנהגים איתם, זה לפי האופק.
אז אתה רואה את האופק. בגלל זה אומרים שהבית הראשון, איפה האופק נמצא, זה מדבר איך האדם נראה, איך המידות שלו, איך ההתנהגות שלו. בגלל זה העיקר של הבן אדם, זה האופק. אז אנחנו צריך לשים הרבה הרבה חשיבה לאופק. כי האופק, בלי האופק אתה העיקר חסר מההורוסקופ. אתה לא יכול לעשות הורוסקופ בלי האופק. ולפעמים זה בעיה, כי לפעמים יש קליינט שלא יודע את השעה שהיא נולדה. אז יהיה לך קצת בעיות, ואנחנו בשירים הבאים נדבר על איך להתגבר בעיה כזאת. ואני רוצה להגיד תודה לכולם לשמוע, ואנחנו נמשיך בשיעור הבא. תודה.